כן, אנחנו מתחילים היום, יום שני, 7 במרץ 2022, בגישה אינטראקטיבית של לרן יידיש and יידיש ליטרטור אונליין, בגישה מספר 137. ואני רק שמח שבלה יכלה היום לבוא, ואני רוצה להגיד שחודש וחצי שהיא לא יכלה לבוא, אנחנו עשינו כל מיני דברים, והתקדמנו מעט בסיפור של חיים גראדה, זיידה סוני נקלח. הדברים האחרים שעשינו, היו כולם קשורים לנושא הלימודים שלנו, לקבוצת הלימוד של לשון וספרות יידיש, אבל מזוויות שונות. ואפשר לראות אותם, עד היום העלו עד 155. חסר רק 156, והיום זה 157. כדי לא לקטוע את הקריאה שלנו אצל גראדה זיידה סוני נקלח, אני רוצה להגיד, בכל זאת הספקנו כמה וכמה פרגרפים טובים, וכששמעתי שוב את הקריאה ואת הדיון שלנו בסיפור הזה, אני חייב להגיד שגם אני למדתי דברים מתוך הכורח להסביר מילים ולהסביר מה גראדה עושה מבחינה ספרותית. השורה התחתונה עד עכשיו, המסקנה שלי היא שגראדה בסיפור הזה מטרים את מצב העם היהודי בימינו. הוא אמנם כתב על וילנה בין שתי מלחמות העולם, אבל הוא למעשה מתאר מדרון חלקלק בעם היהודי, לא רק בווילנה, איפה שהקשר בין סבים לנכדים מתנהל על מדרון חלקלק של ניתוק הולך וגובר ברציפות של התרבות היהודית במשך הדורות. לדעתי, זהו לב ליבו של הסיפור. אבל גראדה עושה את זה, אני אמרתי כמה פעמים שם, בגאוניות רבה. אחד הדברים שהדגשתי כשבלה לא הייתה כמה פעמים, ב4, אפילו 5 פגישות האלה שבלה לא הייתה, שאני הגעתי למסקנה תוך כדי שהייתי צריך להסביר ביטויים ביידיש, הגעתי למסקנה שאין כמו חיים גראדה סופר המשתמש באמצעי ספרותי יותר מכל סופר אחר במאה ה-20, וזהו השימוש שגראדה עושה בביטויים אידיומטיים. וניסיתי להגדיר ביטוי אידיומטי, הגדרה שלי, ביטוי אידיומטי זה ביטוי ביידיש שברגע שאתה מתרגם אותו לעברית, עדיין אתה לא מבין מה הוא אומר. למה? כי הביטוי האידיומטי זוהי יצירה מקורית של הרוח היהודית, היידישאית, האנושית, ולכן התרגום המילולי רק מגרד את הסרפייס, מלמעלה, כי בביטוי אידיומטי יש עומקים תרבותיים, ולפעמים או הרבה פעמים, כדי להבין ביטוי אידיומטי,
אתה צריך להבין אותו הפוך על הפוך. הוא נאמר כאילו בצורה חיובית, והכוונה היא לאמירה שלילית. ולא ניכנס עכשיו לביטויים, אנחנו עוד מעט, כשנמשיך לקרוא, ניפגש ללא ספק עם עוד ביטויים אידיומטיים כאלה, והם הדבר הכי קשה כשלומדים יידיש, מפני שמי שיידיש איננה שפת אמו מילדותו, אז אין לו הכללה של מעמקי המשמעות שכל דובר יידיש יונק עם חלב אמו. אני מבטיח שכשנמשיך לקרוא, אני אתעכב. אני מניח שיש עוד ועוד ביטויים אידיומטיים כאלה, וזוהי גם גדולתו של גראדה, כן? אני קראתי לא מעט סופרי יידיש, אני לא זוכר, ואני מקווה שאני לא טועה, כל כך הרבה שימוש בביטויים אידיומטיים, וזה אומר שגראדה משתמש בשפה המדוברת בעומקים שהרבה סופרים אחרים לא מגיעים. אם יש שאלה או קומנטר, ואז נתחיל להמשיך. האם יש הבדל בין ביטויים אידיומטיים בעברית, ביידיש, לבין ביטויים אידיומטיים בכל שפה אחרת? שלמה שואל? אני שואל, כן, שלמה. לא, תשמע, הקול שלך חזר כמעט לנורמליות הגמורה, ולפעמים אני לא זוכר אותך בגלל איך שדיברת אחרי שהתחלת ספיץ' תרפי. אוקיי, השאלה שלך היא שאלה בשביל אדם יותר מלומד ממני, אבל אני מניח שבכל שפה יש ביטויים אידיומטיים שמבטאים את רוח השפה והשקפת העולם של הדובר באותה תרבות, כן? ההבדל היחיד זה שביטוי אידיומטי ביידיש, אולי, כן? אני לא חקרתי לעומק הבדלים, אבל אני חושב שביטוי אידיומטי ביידיש משקף את רוח המנטליות היהודית, בזמן שאני מניח שביטוי אידיומטי באנגלית, כן, משקף את המנטליות של יהודי, של אדם אמריקאי, לא יהודי, או אנגלי וכולי. אני מבטיח שהיום אני אנסה לצוד כמה ביטויים אידיומטיים, אני לא רוצה עכשיו להמציא, אלא להראות אותם בהקשר, תוך כדי שתקרא. יש לי ביטוי אידיומטי, סליחה שאני מתפרצת. לא, זה יופי שאת מתפרצת, תגידי. בדיוק משהו שאימא שלי הייתה אומרת, אופרכטן גולס. אופריכטן, כן, היא אמרה אופריכטן, אבל ביידיש תקני זה אופריכטן גולס. כן, עכשיו אני יודעת מה זה, כן? כשהיינו יוצאים לאיזה טיול שנתי, או לאיזה מחנה של התנועה, אז היא אומרת, אתם הולכים אופריכטן גולס, כאילו להתנסות בגלות, כמין שיהיה לכם קשה כזה, אבל יש איזשהו סיפור מאחורי זה, שחסידים היו יוצאים למסעות של קשיים פיזיים, וזה משהו שאולי אתה יודע, יחיאל, שאני לא בטוחה לגביו. את בכיוון. לא, אני מכיר. אתה מכיר? אני מכיר. תגיד, נתנאל. אני חשבתי שקוראים לזה גירוש. כאילו... לא, גולס. גולס או גולס, גלות. לא, את זה אני הבנתי. אבל אני מכיר מונח שקוראים לו גירוש, שלפעמים החסידים היו מתגרשים והולכים לעשות מסע ארוך מאוד בכל מיני עיירות שאף אחד לא מכיר אותם בהם. זה בכיוון. זה עוד מעט נדבר על גראדה שמשתמש בתופעה הזאת ומתאר אותה ברומנים שלו. אבל לפני זה,
לפני זה, אמרתי שביטוי אידיומטי, ובלה נתנה דוגמה נהדרת, ביטוי אידיומטי, תתרגם אותו מילולית לעברית, לא תבין על מה מדברים. אם אנחנו מתרגמים אופריכטן גולס לערוך גלות, מה אנחנו מבינים מזה? שום דבר. מה, הגלות זה שולחן? מה זה לערוך גלות? וכדי להבין את זה, קודם כל, צריך לדעת את המשמעות של המילה אופריכטן. כמו שאמרה בלה וכמו שאמר נתנאל, אופריכטן זה לעשות מעשה במתכונת מסודרת קבועה של איזה מסורת תרבותית יהודית של יציאה לגלות. עכשיו, המשמעות של גלות, כן? לערוך גלות. גלות זאת אומרת, גם בלה וגם נתנאל אמרו משהו בכיוון. מה זה לצאת לגלות או לערוך גלות? זה להתרחק מההום שלך, מהבית שלך, וללכת לניכר. עכשיו, אופריכטן, כמו המשמעות של לערוך סדר, סדר פסח, אתה עורך, אתה שם צלחת, אתה שם על צלחת דברים מסוימים, יש משהו קבוע. מהו הקבוע בלצאת לגלות, ובמה קשור? אז שניכם אמרתם על חסידים, אבל זה לא רק חסידים. אם אתם תקראו את גרדה, ברומנים שלו, הוא מדבר על דמויות של, איך הוא קורא להם? יהודים שעזבו את עיר הולדתם, עזבו את האישה ועזבו את הילדים, ויצאו לנדוד בניכר, הגיעו לאיזה עיר של יהודים, כן? ושם אולי התיישבו בבית המדרש, בתקופה מסוימת למדו תורה, אבל לא בעיר שלהם, התנתקו מהמשפחה. מדוע עשו את זה? אני מניח העניין יותר עמוק מה שאני מסוגל להגיד, זה תמיד אולי בגוגל אנחנו נמצא אם נכתוב אופריכטן גולס, אבל מה שאני רוצה להגיד, המשמעות של גלות, אתה לא יכול לתרגם את זה לשפה אנגלית, המשמעות היא מאוד יהודית, והאופריכטן מאוד קשור לערוך משהו כמו הסדר. היציאה לגלות, כן? היציאה מהמקום שאתה גר בו, עזיבת המשפחה, קשור כנראה לאיזה רגש אשם, וזה צורה של כפרה על משהו, ומי שיהיה לו פעם זמן יחפש בגוגל, אני לא רוצה להתעכב על זה יותר מדי, אבל הדוגמה של בלה היא בדיוק דוגמה של ביטוי אידיומטי, שאם אתה מתרגם אותו מילולית, אתה לא תגיע להבין את העניין. ואצל גרדה, אצל גרדה אני מנסה להיזכר, אם שמעתי את זה באחת ההרצאות שלו הפומביות, כן? אבל גם ברומנים שלו, על יהודי שהגיע לווילנה, כן? טוב, זה סיפור ארוך, זה עניינים ארוכים, אבל הדוגמה היא נהדרת. האם יש עוד דוגמאות, שאלות, קומנטרים לפני שנחזור לטקסט? האם מה שאמרתם, האם זה אומר בשביל היהודים האלה, אם הם היו גרים בפולין או במקום אחר, זה היה בשבילם ארץ הקודש? קודם כל, שלום דניאל, לא ידעתי שאתה פה. עכשיו, אם אני מבין מה שאתה שואל, האם אופריכטן גולס קשור לארץ הקודש, אתה שואל?
בשבילהם, כי לא. כרגע שאתה יוצא משם, אז לא, זה כאילו אתה בגלות. המשמעות היא שהמילה גלות, פה בביטוי האידיומטי, איננו קשור ביציאה מארץ ישראל לארץ נוכרית, אלא המשמעות גלות כאן זה לעזוב את ביתך, משפחתך, העיר שבה אתה גר. זוהי משמעות שנייה של גלות. זה בדיוק מה שהתכוונתי, כלומר בשבילהם, במלכאות, במקום איפה שהם גרו, אם זה בפולין או במקום אחר, זה היה המקום... אבל לא מפני שהם לא היו ציונים, אלא המשמעות גלות קיבלה עוד קומה של משמעות עקב זה שהעם היהודי גר בגלות, כן, מאז החורבן של הבית השני. כן. זאת אומרת, יש לנו כאן, המשמעות גלות, פה ביידיש יש לה שתי משמעויות, כן? היציאה מארץ ישראל לגלות, וגלות במובן שאתה עוזב את ביתך, לא משנה איפה שאתה גר. ובזה, במה שאתה הערת, דניאל, זה מראה כמה שיש כמה קומות של עומק בביטויים אידיומטיים. וכמו שאני אומר תמיד, מילה אחת ביידיש, לפעמים, תלוי בהקשר, יכול להיות לה כמה וכמה משמעויות שונות. כן, אז רגע, עכשיו אני רוצה להבין. שלמה, נתנאל, בלה, דניאל, אתם 4? נכון. כן, רפי, איננו? איננו. ולא הודיע. לא הודיע. אנה אמרה, הודיעה לי, כתבה לי שהיא לא תוכל לבוא, כי היא עכשיו בפעילות אינטנסיבית למען יהודי אוקראינה. וואו. כן, אני לא יודע מה היא עושה בפולין, אבל היא אמרה שבגלל זה, כן, היא לא יכולה לבוא. עכשיו אני רוצה, לפני שאנחנו מתחילים להמשיך, אלעזר בר גבע אמר שהוא גם לא יבוא כי הוא עובד. כי הוא עובד. זאת אומרת, כנראה שעבודתו נופלת בדיוק בשעות שאנחנו עושים את הפגישות. גם בפעם שעברה, הבנתי שהוא היה באמצע, נדמה לי שהוא עובד ברכבת הקלה, והוא היה באמצע עבודה, ובאוזן אחת הוא שמע מה שאנחנו עושים, ובאוזן אחרת הוא עבד. זה לא מתכון. מצטרף חדש, אלעזר בר גבע, שלא הספקנו אפילו לדבר איתו, לדעת איך הוא קשור ליידיש ולמה הוא רוצה להשתתף. הוא אמר לנו שבפעם הבאה, זה הוא אמר בפעם שעברה, אני ביקשתי לדעת מי הוא, מה הוא, אז הוא אמר בפעם הבאה נדבר, אבל עכשיו הגיעה הפעם הבאה והוא לא יכול כי הוא עובד. זה לא מתכון רצוי, כן, להיות בשני מקומות באותו זמן. אני מקווה שהוא יוכל להשתתף לא בזמן העבודה שלו. עכשיו, לפני שחוזרים לגרדה, היום אני רוצה למסור לכם אינפורמציה, אתם אולי לא הכרתם אותה, אבל נפטרה, משמע, נפטרה מורה ותיקה מאוד, שלימדה יידיש בתל אביב, והיא קיבלה ב-2019, היא קיבלה פרס למפעל חיים מהרשות ליידיש, ומחר, יום שלישי, בשעה 12, מדברים לזכרה. אני ארצה לראות את זה, אתם ודאי שלא חייבים, אבל מכיוון שהיא מורה ותיקה מאוד, והודות לה יש כמה חוקרים פעילים כיום ביידיש שלמדו אצלה,
אז ידברו עליה. רבקה רייך. בדיוק, רבקה רייך, את קיבלת הודעה על, כן, כן, מבר אילן. על הזום. כן. תוכלי להעביר לנתנאל, ונתנאל יעביר לכל אנשי הזום, מי שירצה, לא חייבים. כן, כן, בהחלט, כן. חבל שזה בשעה שכולנו עסוקים, ב-12 בצהריים, אבל בכל זאת, לכבודה, אני אישית לא הכרתי אותה, אבל כאשר היא קיבלה פרס מפעל חיים מהרשות ליידיש, שמעתי את דבריה, ומאוד נעמו לי, והכרתי אדם ראוי, שעשה כנראה עבודה מקצועית מעולה. זהו. האם נתנאל, אתה זוכר באיזה עמוד סיימנו? זיידה סוני נקלח? האם אתה יכול להעלות את זה למסך? ממילא לכולכם יש גם מה שבלה שלחה לכם באימייל, כן? נתנאל, אתה זוכר, זה היה עמוד 11 או 12? כן, כן. זה היה עמוד 12, תחילת הפסקה השנייה, במילים אין בית מדרש. אתה יכול להגיד 12 שורה מלמעלה, איזה שורה? כן, רגע, זה הרבה שורות, 1, 2, 12 שורות מההתחלה. 12? איזה שורה? שורה 13, עמוד 12. אוקיי, עמוד 12, שורה 13 מלמעלה. טוב, ניתן, אם בלה רוצה מפטיר, לבקש שתקרא. אוקיי, למרות שאני חסרה לי ההתחלה, אבל אני אשלים אותה בעצמי, כן. כן, זה בסדר. כן. In Besmedresch ist jene Weltig still und säudesdick, bis die Altitschke wecken sich über, ieder freit, ieder schrocken, wie המלך wollt sie ungeriert. עד פה. אני לא הבנתי מילה אחת רק. אם בסמדרש, בסדר, תחזרי על 2 תתרגמי וזה. כן. אם בסמדרש, בבית המדרש, זה ינה ולטיק, כמו העולם הבא, כמו העולם ההוא. זהו, זה כתוב, אם בסמדרש, is ינה ולטיק? is jene Weltig still und säudesdick. אוקיי, תתרגמי. בבית המדרש, שקט כמו לא מהעולם הזה, וכאילו מין אווירה של שקט וסודיות. כמו בעולם הבא. כמו בעולם הבא. ינה ולטיק זה נשמע כמו העולם הבא, לא? כן, כן. לא, הוא אומר ינה ולטיק סוידזיק. סודי ושקט כמו בעולם הבא. הינה ולטיק פה זה תואר השם. עולם הבא שהוא, סליחה, שקט וסודיות, כן. כמו של העולם הבא, כן. ביז די אלטיצ'קה וקן זך איבר, עד שהזקנים מתעוררים. כן, כי קודם דובר שהם ככה ישנונים, כן. אוקיי. איבר, אידר פרייט, אידר שרוקן, או שמחים, או... לא, האי ביידיש, אנחנו מתרגמים לא או, אלא גם שמחים וגם... זה גם כאן אידר פרייט, אידר שרוקן, זה לא או? האי, לא. אי זה גם וגם. אוקיי. איך הופ אן אויטו, אי אן אלטן, אי השלכטן. כן? יש לי אוטו גם ככה וגם ככה, גם ישר וגם לא טוב. כן. אידר פרייט, אידר שרוקן, גם שמחים וגם מזועזעים. כן.
והמלך וולזה אונגרירט, כאילו מלאך נגע בהם, הזיז אותם, כן. Die Scanim sehen, als die Sonne steht noch als in die Fenster von Klois Jaschen. יושן. יש קמץ בעברית, אז זה יושן. כן. הזקנים רואים, זה כתוב עם שני עיינים, זה ככה צריך להיות יחיה. ככה צריך להיות. למה? איך זה, דו זסט, זט, זה אין, שני עיינים. עיר זט, זה אין, שני עיינים. הזקנים רואים, אז די זון שטייט נוח אלץ, שהשמש עומדת עדיין in die Fenster, בחלון. בחלונות. in die Fenster, בחלונות. די פה זה רבים. אוקיי, נכון, in die Fenster, von Klois Joschen, של בית הכנסת הישן. בית המדרש, כן. בית המדרש הישן. Die Sonne ist eine Sache älter, wie sie לגבי זעיר איניקלח. Die Sonne ist eine Sache älter, השמש הרבה יותר זקנה, ותיקה. כן. וזה כמו מהם. בהשוואה להם. בהשוואה להם. לגבי הנכדים שלהם, זעיר איניקלח. כן, גראדה, ראינו גם בקטעים הקודמים, הוא כותב שירה בפרוזה. כן. אוי, auf wie viel die Sonne ist es älter von die Seides mit die Einiklech in einem. אוי. in einem. אוי, auf wie viel die Sonne, כמה שהשמש is es älter, יותר ותיקה, זקנה, von die Seides, מהסבים, יחד עם הנכדים, מתדיעניקלך, יחד עם הנכדים ביחד, אינם, כאחד. זאת אומרת, יותר ותיקה, יותר זקנה, מהסבים והנכדים, כולם ביחד. כן. מבחינת השנים, כן? עכשיו, לפני שאנחנו ממשיכים, אני שואל את עצמי, מה פה עושה פה גראדה? מה הוא מתחיל להתפייט על השמש. עם הזקנה של השמש לעומת כל השנים של הזקנים והנכדים? בלה, עוד משפט, נראה, אולי הוא יפתור לנו את החידה. Doch kommt sie jeden Tag heraus an Neugeborene, wie es sagt sich in Davenen, als der Eberster in seiner Gutskeit ist jeden Tag מחדש die Meise Bereishis. הנה, הוא ככה, עכשיו מתחיל להסביר, כן. Doch kommt sie jeden Tag, בכל זאת, או הרי, היא באה כל יום, היא יוצאת כל יום. זה אף על פי שהיא הרבה יותר זקנה, תשימו לב, פה גראדה עושה דבר מחתרתי. הוא רוצה להשוות, בלי להגיד את זה, בין מה שהזקנים האלה הישנוניים עושים, לבין השמש שהיא הרבה יותר זקנה מהזקנים והנכדים. אף על פי, אומר גראדה, שהשמש הרבה יותר זקנה, היא מתחדשת כל יום. ואז אנחנו שואלים את עצמנו, והזקנים, הם מתחדשים כל יום? והתשובה היא לא ולא. זאת אומרת, גם יש ביטוי, נתנאל אולי תעזור לי בקבלה, משהו עתיקה, איך? כן? אריך עתיק. לא, עתיק אנפין. כן. אולי. גם... אבל
זה מדבר על משהו אחר, זה דבר לא... שקיים בעולם מימים ימימה, והוא עתיק לגמרי, הוא יודע לחדש את עצמו יום יום, והזקנים כנראה שלא, ופה הברוך צוגליציה. כן. כן, אז צריך באמת לתרגם את מה שקראתי, בעצם כן. לא תרגמתי. אני יודע, כן. עכשיו. אוקיי, ובכל זאת היא יוצאת החוצה כל יום, ענאי גבוירנה, נולדת מחדש, ויזוג זיך אין דוונן, כמו שאומרים כשמתפללים, כן. אז דר אייברשטר, שהבורא, in sein Gutskeit, בטובו, is jeden Tag, כל יום, מחדש די מייסה בראשית. כל יום הוא מחדש הבורא את מעשה בראשית. אז יש לנו כאן, בלה, מה שאת תרגמת, הייתי אומר, אולי הוכחה למה שאני טוען שגראדה מתכוון. יהודים מתפללים כל יום לבורא עולם, שעל אף עתיקותו, בעצם נצחיותו, מחדש כל יום מעשה בראשית, מתחיל את הכל מחדש, עם סדר בעולם וכולי. אבל הזקנים, תקראי עוד משפט. אוקיי. Die Sonne ist ständig כולו שטרליקאית. השמש היא תמיד כולה קורנת. קורנת, זוהרת, כן. זוהרת, קורנת. כן. Von deswegen ist sie euch in ihr Strahligkeit verschiedenartig. כן. מסיבה זאת... לא, פונדסטגן אף על פי כן. התרגום המדויק של פונדסטגן זה אף על פי כן. אף על פי כן, ist sie euch in ihr Strahligkeit, אף על פי כן, שבקורנות שלה, כן. verschiedenartig, אני לא מבינה מה זה. אפילו בזוהר שלה, בקורנות, כמו שאת אומרת, בכל זאת השמש היא מגוונת מאוד. ארט זה סוג של, פרשידן שונה, כן? היא מאירה בצורות שונות ובאינטנסיביות שונה, אף על פי שזה אותה שמש, ואף על פי שיום יום היא מחדשת את היום, כל יום היא עושה את זה באופן שונה. אבל גראדה באמצע הטיעון שלו, אז תמשיכי בבקשה עוד משפט. Beis, sie ist verreichert mit schittere große Wolkens, scheint sie durch weißlich silberne. תמשיך. להמשיך, לא לעצור? כי אני חושב שלא נגמר המשפט. לא, המשפט נגמר, הסתיים, כן. אוקיי, אז 2-3 מילים. בייס. גראדה מסביר עכשיו למה הוא טוען שהיא מאירה בצורות שונות רבות. כן. בייס היא פרייכרת משיטרה גרויה וולקנס. את פה. כאשר היא פרייכרת זה מלשון כאילו עשן או... כן, מאוממת. מאוממת. כאשר עשן מכסה את השמש, כן, או כאשר משהו מאומם, אז לא רואים את כל כוחה. אז כשהיא מאוממת על ידי שיטרה וולקנס, על ידי עננים לא צפופים, איך להגיד את זה? לא צפופים, נכון. כן, אבל יש איזו מילה ללא צפופים, תעזרו לי? בעברית צריך להיות. צריך להיות. מה זה שיטרה? שיטרה זה דליל. דליל, כן, עם עננים דלילים. וזיס פרחת, כשהיא כאילו מכוסה עשן על ידי עננים דלילים, זאת אומרת שעדיין אפשר לראות אותה פה ושם, כן? שיינט זי דוך weißlich silberne, היא זורחת דרך
לבן כסוף. אור לבן כסוף, כן. כן, אור לבן כסוף. אמול איזי פון מייס, הזודיקה ונצגוסנה. לא הבנתי מה זה מאייקס, איזה אותיות? כמו מעש, מם עין שין. מש, פונמש. מש, מש. זה מילה ביידיש, לא עברית. אמול איזי פונמש, פעם היא עשויה כאילו מנחושת צהובה. מש זה נחושת צהובה. כן, נכון. כן, הלאה. רגע. לפעמים היא נחושת. עשויה. עשויה נחושת. אז זודיקה, מה זה זודיקה? רותחת. זידן זה לרתוח. אז זודיקה רותחת. זאת אומרת... אוקיי, זודיקה ונצגוסנה, רותחת ושפוכה, צגוסנה. נכון. בלנד ונשטך די אוידן, מסנוורת ודוקרת בעיניים. בלנד זה מסנוורת? בלנד זה מסנוורת, כן. בלנדן זה לסנוור. אוקיי. Zeitenweise pinkelt sie wie der Handfass von dunkelroten Kuppel. לעתים היא... פינטלזי היא שולחת הבזקים. הפינטל זה נקודה, אבל קודם, כשלא היית בפעם שעברה, גרדה תיאר את... נתנאל, אתה זוכר איך תרגמנו הנדפס? תיאר את הכיור, כיור לנטילת ידיים בבית הכנסת, כן? שעשוי מנחושת אדומה, ואז הנחושת האדומה של חומר, של אותו כיור, מחזיר אור בצורה של הבזקים. אז כשהשמש משתקפת והכיור העשוי מנחושת אדומה, פינטלזי, היא כאילו קורצת לך עם נקודות אור. אולי מהבהבת? כאילו אפשר להגיד מהבהבת. עוד יותר טוב. כן, פינטלזי היא מהבהבת כמו כיור שעשוי נחושת אדומה כהה. כן, אבל לא כמו כיור, אלא היא מהבהבת, מהמקום איפה שעומד הכיור ללחיצת ידיים. אבל זה כתוב, Zeitenweise pinkel sie wie der Handfass vom dunkelroten... אני מהבהבת כמו הכיור, שהרי הכיור כבר עומד שם קודם, הוא תואר. כן, כן. אוקיי. Vernachtlich setzt sie Schkie Ois wie a große goldene Rod, allerlei, כן. פרנחטלך, לפנות ערב, זאת דשקיעה, נראית השקיעה, אויס, זאת אויס דשקיעה בעצם, והגויסה גולדן רוד, כמו גלגל אדום, זהוב גדול. נכון. אלה זיבולט ארופ גפל. אלה. כאילו. זה כאילו, אני לא מכיר את זה. שלום עליכם, בסיפור של אודוס מסרו, מספר שהילד לוקח חתיכת מתכת מהקרינולינה של האמא שלו, מהמבנה בברזלים ששמים מתחת לסמלה, כדי שעליה אתה תראה כמו פעמון, והוא משפשף את חתיכת המתכת, כדי שיראה אלהי דוסיזה מסרו, כאילו זה עולם. אלהי כאילו, כן. אוקיי. אלהי זיבולט הרופגפלן פון אליהו הנוביס, איך אומרים אלי הנובי? כן. פיירדיקן רייטווגן. כן. כאילו שהיא נפלה... השמש, כן. השמש
מרכבה הבוערת של אליהו הנביא. כן, וכאן יש כמובן רמז לאגדות על אליהו הנביא שעלה לשמיים. בסערה השמיים. כן. נפלא עכשיו סבוירה. רגע, תשימו לב, זה כבר כמה וכמה משפטים, שגראדה מתרכז לא בסיפור העלילה, אלא הוא מתרכז בתיאור הפנים המרובים והשונים של השמש בשעות שונות של היום בתוך בית המדרש. עוד קצת. נפלא סבוירה. Die Sohn beleicht Milliassen Steiner, Beimer, Balechai und menschliche Parzufim. נפלאות הבורא. השמש בלייכט, ווסס בלייכט? מאירה, מלהאיר. ליכט זה אור, בלייכטן, הפרפיקס בא, גורם שהפעולה תחול על כל אובייקט של האור. זאת אומרת, מאירה. מאירה מיליאסן, אני מניחה שזה מיליוני... אין סוף, כן. שטיינר, אבנים, ביימר, עצים, בעלי חי, בעלי חיים, ונמנשלך פרצופים, ופרצופי בני אדם, אנשים. ועכשיו השאלה היא, לפני שאנחנו ממשיכים, מה פה קורה פה? מה גראדה מתעקף כל כך לדבר על ריבוי הפנים של השמש? אני מניח, לא שאני זוכר, שבהמשך הוא ינסה להשוות אותה למשהו. נראה משפט הבא. הפשיטה, אז דר בוירה אוילם, כן אלץ זן und als Herrn mit einmal, wie in Posek steht. עד פה. הפשיטה, ההסבר, או... נתנאל, איך היית מתרגם פשיטה? בגמרא זה בא כקושייה, שאומרים... לא כקושייה, אולי כאילו איך אתה יכול להגיד את זה, זה כל כך פשוט, אז מה כן החידוש במה שאתה אמרת? בוא נגיד אם אני אומר, צריך לקום כל בוקר, וזה ברור שצריך לקום כל בוקר, אז כנראה שלא התכוונתי לזה שצריך לקום כל בוקר, אלא למשהו אחר. ואז אנחנו צריכים לברר מה זה אותו משהו אחר. היית אומר לא כל שכן, הפשיטה? לא. לא כל שכן? לא, לא. אבל יכול להיות שהמשמעות של זה זה לא המשמעות שבגמרא, אלא ואז זה פשוט. רוב הסיכויים שכן, רוב הסיכויים שכן. שכן, כי גראדה הרי למד גמרא. מישהו יכול להיכנס למילון ולחפש פשיטה? איך מתרגמים לעברית את הארמית הזאת? חשוב לנו כאן. התרגום המילולי זה פשוט. לא, לא, אבל יש במילון של פרופסור מלמד תרגום לעברית של מילים ארמיות, אבל אין לכם תחת היד. אבל אם מישהו יכול להיכנס לגוגל ולחפש פשיטה, פשיטה מארמית, רגע, עוד רגע, דבר פשוט, בדיוק מה שנתנאל אומר, דבר פשוט שאמור להיות מובן מאליו. אז לא כל שכן. בגמרא, תמיהה על ממרה המתארת דבר ידוע או מובן מאליו. יפה. לא כל שכן גם יכול לעזור, אבל בסדר, מובן מאליו. הלאה. אז ברור שבורא עולם, כן אלץ זן und als Herrn mit einmal, הוא יכול, כן אלץ זן, יכול לראות und als Herrn, יכול לשמוע. יכול לראות את הכל, אלץ זה הכל. יכול לראות את הכל ולשמוע הכל, מתאימול בבת אחת. בבת אחת, ואין פוסק שטייט, כמו שאומר הפסוק. מה אומר הפסוק? היוצר יחד ליבם, המבין אל כל מעשיהם. היוצר יחד ליבם, המבין אל כל מעשיהם. בקיצור, בורא עולם שום דבר
כן, בואו נראה איפה זה כתוב בפסוק, איזה פסוק. תנסו להיכנס לגוגל ומיד ייתנו לכם את הפסוק. שהרי גראדה לא ממציא פסוקים. היו ראשי ישיבות שהמציאו פסוקים, כן? זה אני נתקלתי בזה. אבל גראדה לא ממציא פסוקים, כן. תהילים למ"ו, פסוק ט"ו, למ"ג, פסוק ט"ו. ומסבירים את הפסוק שם? היוצר יחד ליבם המבין את כל מעשיהם, היוצר לב כולם יחד ויודע כל המחשבות, ורבותינו, רגע, ורבותינו הסיבוהו אל ממכון שבטו השגיח היוצר יחד ליבם, ודרשו מכאן שכולם נזכרין בסקירה אחת. יופי, ממשיכים. גראדה בהחלט מנמק מה שהוא אומר על ידי ספר תהילים, והוא יודע מה הוא מדבר. הלאה. נור, דהיינתי כאיניק לך, זיינה גרויסך החומם. התחלנו רגע, לפני שאת קוראת, פה הגענו לרגע שגראדה ישווה עם הדור בימיו. כן, נור, דהיינתי כאיניק לך. איניק לך, זיינה גרויסך החומם, משטיינס גזוגט, פרגן זי, wie kann es Gott sein Umtum und in derselben Zeit, אבל הנכדים של היום, דהיינתי כאיניק לך, זיינן גרויסך החומם, הם חכמים גדולים. שהוא כמובן, הכוונה היא שהם חכמים קטנים מאוד. כן, משטיינס גזוגט, לא עלינו. לא, משטיינס גזוגט, לא עלינו, אני הייתי אולי מנסה לתרגם אחרת את המשטיינס גזוגט. מי יכול לעזור? זה גם ביטוי אידיומטי, כן? אני בבית הבנתי שזה קיצור של nicht auf uns gesagt. לא. פרופסור סדן, אם אני זוכר, אני לא זוכר כל שיעור שלו, לפעמים אני זוכר, יש לו, לא יודע אם יש לו מאמר, אבל הוא ניסה לפרש את זה אחרת, משטיינס גזוגט, בואו נראה שוב מילון אם יש לנו, או בגוגל. כי זה ביטוי אידיומטי שאנחנו חייבים להבין לעומק, כי אחרת המשמעות תחמוק לנו. מנסים לראות בגוגל ביידיש? אני מנסה לחפש במילון. כן. במילון זה כתוב the poor thing. איך? The poor thing, המסכנים האלה, המסכן הזה. לא, זה פירוש צדדי. ויש איזו דוגמה, משטיין גזוגט, ווס כן יכתון, what can someone like me do? לא, אין כאן הסבר של האידיום, מאיפה זה בא. ניסית בגוגל ביידיש לכתוב משטיין גזוגט? לא. תנסי. טוב, זה לא פשוט, אני יודע. איך את הצעת? לא, זה לא... לא, תעזבי את זה. יש לי הרגשה שזה משהו
קצת משנה את המשמעות שלו בהקשרים שונים. כן. איך היו אומרים אצלך, איך היו מבינים אצלך בבית, את אומרת? לא עלינו, נישט אויף uns gesagt. אוקיי, אני מציע, כן, הסבר קצת אחר, כן, תקראי עוד פעם את המילים מסביב למשטיינסגזוק ביידיש. Nur die heintige Einiglich seinen größeren Chachomim, Mishtein gesagt, fragen sie, wie kann es Gott sein Umetum? כן, כן, משטיינסגזוק, הייתי אולי מתרגם, את אומרת לא עלינו, ואני אומר, מה כבר אפשר להגיד, כן? זאת אומרת, זה מה שהאיניקלח אומרים, אין לזה תוקף. ומה אומרים האיניקלח? נמשיך. שנייה. פרגן זה, הם שואלים, wie kann es Gott sein ומתום? איך יכול אלוהים להיות בכל מקום? יש לנו כאן ויכוח תיאולוגי, כן? Und in der selben Zeit, לא סתם. Und in der selben Zeit. ובאותו זמן. זה הוויכוח התיאולוגי. יש בימינו, כן, יגידו לכם אנשים שתיאולוגיה זה רחוק מעולמם הרוחני, כמו שהאיניקלח אומרים. על מה אתם מדברים? מה, האלוהים יכול לראות הכל, הוא בכלל קיים. אבל מי שמאמין ומבין את המושג של אלוהים ככוח מסדר נצחי מעל להבנתו של האדם, כן יכול להבין את זה. גראדה מכניס אותנו כאן, הוא בעצם אומר שהנכדים אין להם שום הבנה בעניינים של תיאולוגיה יהודית, ולכן ספק אם הם מבינים מה זה אלוהים ביהדות. אני בכוונה הקצנתי, אבל לכיוון הזה זה הולך. עוד משפט. Sei seinen schon einmal Chachomim, die Einiglich. הנה, כאן יש לנו צורה אידיומטית. הסופר, כן, גראדה אומר, die Einiglich seinen schon einmal Chachomim. איך תתרגמי את זה? זהו, האין-מול כאן זה פעם אחת, אבל איך זה מתחבר פה? זה ביטוי אידיומטי שאומר, die Einiglich seinen einmal Chachomim, כאלה חכמים? כן, כאלה חכמים במובן שלילי. הנכדים לא חכמים בכלל, כי הם שואלים שאלות קרש בתחום תיאולוגי, שבשביל זה צריך כלים אחרים של חשיבה, אבל לאיניקלח אין דבר כזה. ואז השאלה המיידית שצצה, האם לבנים שלה סבים יש כלים להבין את זה? ועוד יותר חמור, האם לסקיינונים יש אפשרות להבין את זה? גראדה מעמיד בשאלה את ההמשכיות של התרבות היהודית, לא רק בנכדים, גם בבנים, וכבר היינו בשיעורים קודמים ברמז, גם לגבי הסקיינונים, שכשהם יושבים בבית המדרש, הם לא יושבים שם כדי ללמוד תורה, הם ברחו מהבית, איפה שהם גרים עם הבנים והנכדים, שמצערים אותם, כי הם לא חיים ולא ממשיכים את התרבות היהודית. גראדה אומר דברים חמורים ביותר פה, ובהמשך זה יהיה עוד יותר חמור, אם אני זוכר. כן, הוא אומר, und die vernarrischte Tatemame
קבל נוחון פונזיירי חוכמס. תתרגמי. וההורים הנריש, המטופשים. זה יותר אלה מטיפשים. שנעשו יותר טיפשים עם הזמן. כן, כפר נע ההורים משתה. המטופשים שלהם, קבל נוח, רובים נחת. כן. פונזיירי חוכמס, מהחוכמות של הנכדים, איזה שאלות חכמות הם שואלים. שהם כמובן שאלות לא חכמות. מכיוון שהם מחוץ... קבל זה לא רובים נחת. קבל זה מעיין. הביטוי האידיומטי, יש לנו עוד ביטוי אידיומטי. קבל נחת זה לשאוב נחת כמו כששואבים מים ממעיין. בגלל זה המילה קבל. כן, זורמים כמו ממעיין. זה צריך להיות און קבל, לא? מה? זה צריך להיות און קבל. קבל נוח און. לא, לא, לא. לא? בלה. קבל נחת הוא הביטוי האידיומטי. קבל נוח, זה לא קבל נחת. אין כאן קבל נחת. נגמור. קבל נחת זה הביטוי האידיומטי, לרוות נחת, כמו כשמרווה את הצימונך מתוך מעיין. און קבל זה גם, זה עוד יותר חזק. זאת אומרת, לרוות נחת מאוד מאוד. זה לא שתי מילים שונות, אלא זה דרגות שונות של לרוות נחת. אוקיי. אז ראינו פה עוד פעם שימוש של ביטוי אידיומטי. היידיש של גראדה היא יידיש שורשית, פואטית, אידיומטית, ואנחנו, תודה לאל, אחרי שנתיים בזום, מסוגלים להבין את זה כבר. כן. סליחה רק רגע, אתה תרגמת קבל נחס, אבל כאן כתוב קבל נוח. יפה. האם בלה יכולה להסביר, הביטוי זה קבל נחס, מה עושה הנוח שם באמצע? לא, אבל אין כאן, מה ששלמה אומר זה, אין כאן את המילה נחת. הנחת היה תרגום שלי. אז אולי תקראי את המשפט עוד פעם? כן. Und die vernarrischte Tatemame קבל נוח און פונזיירי חוכמס. אוקיי, אז הביטוי, כמו ששלמה אמר, זה און קבל, והמילה און קבל בלי הנחס, זה לרוות צמאונך מתוך מעיין, ובלה אמרה, נכון, יש ביטוי קבל נחס, ולזה הכוונה. הם נורא מרוצים, כמו כשאתה שותה מים, לרוות את צמאונך מתוך מעיין. הם נורא מרוצים מהשאלות הטיפשיות של הילדים. יש פה ביקורת קשה. כן. האם המילה קבל זה לא להצטמצם? פרוס קבל, למה אנחנו צריכים להצטמצם בגלל המטרה הטיפשית הזאת? אז תשמע שלמה, אתה פה נוגע אולי לביטוי דומה, האם אתה מתכוון לקוונקלן? לא, קוולן. זה מה שאני שמעתי פעם. אני סומך שאתה זוכר, בלה, תפקידך כלשונאית, תחפשי קוולן איך מתרגמים לעברית. אני לא מכיר משמעות להצטמצם, כי קוולן זה בא מקבל, עושים מזה זרימה של מעיין. אולי בוויינרייך, אם יש לך, רגע, או בארכבי, הפועל קוולן, לנבוע, כן. האם יש לו עוד משמעות בהקשר אחר? כן, קוולנזיך, torment oneself, suffer, לסבול. לסבול, כן. יפה, אז שלמה שמע דבר שאני לא מכיר. קוולנזיך.
האם זה גם נובע מקבל ממעיין? כנראה שלא. אבל אינני יודע להסביר. אז זה ממש שתי משמעויות הפוכות. בדיוק. משמעות אחת היא delighted. כן. delighted, זאת אומרת להיות מרוצה מאוד, לרוות נחת בעצם, והשנייה זה suffer. ממש הפוך. אני אטימולוגית לא יודע להסביר את המשמעות השנייה, אני גם לא מכיר אותה. תזכיר לנו, שלמה, מאיפה ההורים שלך? מהאזור של לודג'. מהאזור של לודג'. מכיוון שהמשפחה שלי מאזור של פיסק, אז זה שני דיאלקטים שונים. לודג' זה דיאלקט פולני מרכזי, כן, שלי לא היה בבית ולך היה, והנה תרמת תרומה משמעותית להבנת האפשרות שקוולן זה גם כן לסבול. אבל זה קוולן זיך, זה לא, כאילו כן. חייב להיות כאן הזיך, כן. כן, זה הפעולה חוזרת על עצמה. יכול להיות שהמילה און פעם משנה את הכל. אולי, כן, אולי. אילו היה לנו לפנינו, אחד מאיתנו, לי יש, אבל אני לא יכול להסתכל, המילון של יודלמרק, אני בטוח ששם יהיו כמה וכמה משמעויות של המילה אונקוול, כי הרי 4 כרכים זה רק א', כן? אני אחפש בספרייה. אני אשמח, מאוד אשמח. אונקוול יהיו שם ודאי יותר משתי משמעויות, עם ציטוטים מהמקורות, מהספרים ביידיש. אוקיי. אז שלמה, תשכח, אל תגיד יותר, אני מטריד אתכם, כל ספק שיש לך, זהו הלב של הפעילות האינטראקטיבית של הפגישות שלנו. תשמע, המורה הלכה בפני רבו חייב מיתה. תעזוב, איזה רבו, וכולנו סטודנטים של שפה בת 1000 שנה. מי יכול, אפילו סדן רק שלט על 800 שנה. אנחנו כולנו סטודנטים, אין כאן, כן, אין כאן היררכיות, מפני שזה לא אמיתי. מה עוד ששנינו באותו גיל, פחות או יותר. כן? זהו. טוב, מי רוצה לקרוא? הלאה. אף אחד? אני אקרא. שלמה, תנסה. Die Altitschke wischen euch die Winklen Mäul von der engetriebter Feuchtigkeit und proben sich כן. vertiefen in Dysphorim. vertiefen in Dysphorim, נקודה. לא, תחזור על 2-3 מילים, כן? אתה אל תשכבישן, הזקנונים כפי שאתה תרגמת את זה, וישן אויס מקנחים, מייבשים, סליחה? מייבשים, וישן אויס מייבשים, אויס וישן לייבש, דיפרטריקנטה, לא אמרת את הקוף קודם, דיפרטריקנטה וינקלן מויל. לא כתוב פרטריקן, די וינקלן, הם מנגבים את הפינות של הפה. פרטריקנטה, הפינות המיובשות של הפה. לא, אין את המילה פרטריקנטה לא מופיעה. היא כן מופיעה. Das wischen euch die Winkeln Mäul und der המילה יובש לא מופיעה פה. לא, למה? טרוקן ופרטריקנט זה מיובש. פרטריקנט זה מלשון טרוקן, מיובש.
אבל המילה לא מופיעה כאן, יחיאל, אין את המילה הזו כאן. המילה הזאת טוב, אז אולי, רגע, בסדר, אני לא מתווכח על עובדות, אבל תקרא עוד פעם את המשפט הזה. Die altische Vision aus die Winklen Mäul von der engetriebter פונדר מה? רגע, פונדר? engetriebter לא, זה לא מה שכתוב. אונגטריפטר. Ongetriebter. יש בית סטייט אונגטריפטר? לא. באלף יש קמץ, אז זה ongetriebter, כן? תגיד אותי עוד. לא. פי רפה. מה? סליחה? פי רפה. אונגטריפטר. אונגטריפטר. כן. זה לא פי, זה פי. כן, פונדר אונגטריפטר, כן. Ongetriebter, Feuchtigkeit. אוקיי. הסקינונים וישנויס מייבשים, מנגבים, אני אמרתי מקנחים ווינקלן את הפינות של הפה, ממה הם מייבשים? מה יש בפינות של הפה של סקינונים, שזה עתה היו ישנונים ופתאום התעוררו? בזוויות הפה יש אונגטריפטה פייכטקייט. פייכטקייט זה לחות, אונגטריפט, טריפן זה כשזולגת לחות. מכיוון שהסקינונים האלה ישנו ומודעותם הייתה בעולם אחר, כל מה שהיה להם כשהם התעוררו זה זוויות פה, לחות, והם מייבשים את זה בתוך זה שהם מתעוררים, אין להם מודעות למה שקורה, כל מה שקראנו קודם זה היה כנראה קומנטר של חיים גרדה, ומה קורה שלמה אחרי שהם מייבשים את זווית הפה הלך שלהם. משפט הבא. רגע, מה זה אונגטריפטר? אני לא קלטתי. טריפן, כאשר יש בירושלים, כן, בלילה, מינוס כמה מעלות, אומרים לפתוח את הברזים אס זול טריפן, כדי שטיפות יזלגו, כדי שלא יקפו המחלים על הגג. טריפון זה לזלוג, טיפות. זה טפטף. הזקנים כשהם ישנו, לא היה להם שליטה על הפעילות הפיזיולוגיות שלהם, וכמו זקנונים, כן, זוויות הפה, כן, לחות. המשפט הבא שלום. טריפן אינדיספורים, על הספרים. לא, מה זאת אומרת אינדיספורים? אתה דילגת על מילים. לא, Feuchtigkeit und proben sich vertippen in die Sporen. את זה לא כך. אז תתרגם und proben sich vertippen in die Sporen. Und proben sich vertippen. proben. הלחות הזאת זלגה על הספרים. לא. זה כבר לא קשור ללחות. עכשיו זה קשור לסקינונים. אחרי שהם התעוררו ויפשו, כן, הסתדרו איכשהו מתוך השינה, פרובן זיך, הסקינים מנסים, פרטיפן זיך אין דיספורים. אחרי שהתעוררו ועשו מה שעשו, מנסים להתעמק, מלשון טיף, עמוק, והם מנסים להתעמק בספרים. גרדה לא אומר שהם באמת מתעמקים, הם מנסים להתעמק. אנחנו עוד לא ראינו עד עכשיו בכל הסיפור הזה משהו שמתאר את הזקנים לומדים בספרים. הזקנים האלה יותר ויותר דומים לבנים שלהם ולנכדים.
זוהי אשליה של הקורא, שהוא כאן קורא על זקנים או זקנונים, שלאט לאט גראדה מוריד אותם בדרגה. זהו סיפור ריאליסטי חמור ביותר. שלמה, המשפט הבא. Når de engekvollene מחשבות. רגע. המילה אחרי די, תגידי לי אותיות. א', עם קמץ, או אונגקוולנה. עכשיו קראת נכון, הלאה. אונגקוולנה מחשבוס, דריבלן זיך weiter in alten Moach. אין? נקודתיים. רגע, דריבלן זיך weiter in... תגמור לקרוא את המילה האחרונה. in alten Moach. in alten Moach. תחזור על 2-3 מילים ותתרגם. נור די אנגי... לא כתוב אנגי. נור די אונגקוולנה מחשבוס דריבלן זיך weiter. לא, עד פה. נור די אונגקוולנה מחשבוס. רק המחשב... פה המילה נוב, המשמעות שלה יכול להיות רק במשפט אחר. כאן, אבל. די אונגקוולנה מחשבוס. אבל מה זה אונגקוולנה? זאת אומרת... מי יכול לעזור? כן, זוהי מילה שלא קיימת ביידיש הפסיבית שלכם. נדמה לי שזה בא גם כן מהמילה קבל, שזה מעיין. אונגקוולנה שהתאספו. כן, און זה עשיית פעולה הרבה, וקוולן זה לזרום. המחשבות שזרמו והתאספו. הלאה, מילים הבאות. דריבלן זיך weiter, זאת אומרת, הם כאילו... ממשיכות לישון. ממשיכות הלאה? לא הלאה, ממשיכות לנמנם. כן? דרימלן. המחשבות ממשיכות לנמנם. כאן גראדה עושה טריק ספרותי. הרי כשהזקנונים ישנו, ספק כי מה שגראדה אומר קודם, זה מחשבות שלהם. זה כנראה, אני חושב, מחשבות של גראדה, כן? על המדרון החלקלק, על הניתוק של השרשרת של ההמשכיות. משפט הבא, יש 2 נקודות, נכון? רגע, דריבלן זה לנמנם? דרימלן זה לנמנם. לא, זה לא דרימלן, זה דריבלן עם בית. אז אני מצטער, אם אני לא שומע נכון או לא קוראים נכון, אז זה דריבלן. דריבלן, יש אולי באנגלית דריבל. הם, איך אומרים בעברית, כמו כשעושים חור בקיר עם מכשיר, דריבלן, מנקבים במוח. כן? איך את אומרת, בינה? קודח? קודחים, כן, המחשבות שנאספו, קודחים הלאה. המחשבות לא נותנות מנוחה, המחשבות על ניתוק ההמשכיות, על השאלות המטופשות של הנכדים, בקשר לשאלות תיאולוגיות מרכזיות ביהדות. 2 נקודות. עכשיו אולי גראדה יסביר איך הם חודרות איך אמרת, בלה? קודחות. וקודחות הלאה. Euch in Malochim bleiben sie nicht.
לא, אתה לא קראת את המילה השנייה נכון. אויך אין מלוכים, עכשיו זה בסדר. אויך אין מלוכים, גלייבן זה ניט. גם, תרגום. סליחה? תרגום. גם במלאכים אין הם מאמינים. מי הם? מי זה הם? נראה בהמשך. תמשיך עוד משפט. די היינטיגה אייניקלך. דיינתי כמה? אייניקלך. זאת אומרת, מי לא מאמין? גם במהלכים הם לא מאמינים, הנכדים של היום. הנכדים של היום. רבותיי, גרדה אומר פה אמת, שבדידי, איך אומרים הווה בארמית בזמן הווה, בדידי היא עובדה. כל נכדי המשפחה במשפחתי המורחבת, ויש תודה לאל, כמה יש? 6. לא סופרים. לא סופרים. כולם. הם לא מאמינים במלאכים. תלכו למאה שערים, ונכדים במאה שערים, אני מניח שהם כן מאמינים במלאכים, מכיוון שהמיתולוגיה היהודית היא חלק במאה שערים של תרבותם, של הסיפורים, של לימוד התורה שלהם. הנתק הוא אבסולוטי. הלאה שלמה, משפט הבא. Wir haben sei nicht gesehen. לא ראינו אותם. זה אומרים הנכדים של ימינו. זה כתוב בגרשיים, שזה ציטוט. זה ציטוט, הלאה. ובהמשך גם... זוגן זי, הם אומרים. הם אומרים, לא ראינו אותם, זאת אומרת, גרדה, בלי להגיד את זה, יוצא למלחמת תרבות נגד החילוניות, ששמה בצד את האמונה היהודית, שאיננה מבוססת רק על דברים שאתה יכול לראות. יצחק כצנלסון, הסופר מגטו ורשה, בפנקס ביטל, אומר במפורש, אני מאמין בעם היהודי, אפילו שאינני רואה אותו, ולא יכול להמחיש לי אותו, וכך גם אני מאמין באלוהים, שגם אותו אינני מסוגל לראות. המימד התיאולוגי, המימד האבסטרקטי של האמונה היהודית, אומר גרדה, כבר לא קיימת. וזה מה שקורה היום. היום הדור של היהודים החילונים, דבר שהוא לא יכול לראות בעיניים, הוא לא מאמין שהוא קיים. ובזה הוא גורם לניתוק טרגי והרי גורל בהמשכיות של היהדות בכלל. ממתי יהודי מאמין רק במה שהוא רואה? איפה המחשבה הטרקטית? איפה היכולת של הפשטה? אני לא בטוח ש... הוא ממשיך עם הטיעון הזה. אני לא בטוח שחילונים... רגע, נתנאל אומר משהו, תרשה לי לשמוע מה שאתה אומר. כן, מה אתה אומר? שאני לא כל כך בטוח שחילונים מפסיקים להאמין בדברים שהם לא רואים, בכל זאת הם מאמינים... רגע, נתנאל, אני היום לא שומע אותך מספיק חזק. אולי תדבר אל המיקרופון. כן, מה אתה אומר? אני אומר שגם היום חילונים מאמינים בדברים שהם לא רואים, פשוט בדברים אחרים. הם כן מאמינים למשל, בכסף, במה? לא רק, וירוסים, מולקולות, המון דברים. זה מדע, זה הם טוענים שבמיקרוסקופ, הם צריכים משהו שימחיש להם. אלה שעוסקים במדע, כן, המיקרוסקופ, זה הדרך, כן,
ויש להם תיאוריות שדברים כאלה שלא רואים קיימים, ובכל שני וחמישי הם אומרים, הם משנים את התיאוריות, כי התיאוריות לא מסבירות את הכל. ודאי, אני רק אומר שבסוף זה עניין של אמון, ואני לא כל כך בטוח שכאילו קצת ביקורת המדע או דקארט יכולים להמחיש טוב מאוד שאלוקים הוא לא יותר מופרך מכל דבר אחר. כן, איך אומר דקארט? יכול להיות ששד משתה בחושיי, ולכן זה לא אמיתי. זהו. ומה זה אומר על חוסר היכולת של החילוניות לחשוב במונחים אבסטרקטיים במסורת התרבות היהודית? זה אומר שהם עשו בגופים דתיים כאלה ואחרים מתוך איזושהי לא תנועה בגופים דתיים, הם התרחקו מהיכולת של מחשבה מופשטת. זה לא עניין פוליטי, זה עניין רוחני, אינטלקטואלי. זה מה שאני טוען. בזה אני לא בטוח. מה? בזה אני לא בטוח, כי הם בסוף עדיין מסוגלים להאמין, וכל מעודם שקיימים דברים שהם לא מסוגלים לראות, ולעולם לא יהיו מסוגלים לראות. לא, הם מאמינים בתיאוריות של המדע, שהמדע צריך להביא הוכחות קונקרטיות. לא, המדע בעצמו טוען שלו, לא משנה מה נעשה, לעולם לא נראה אטומים, לדוגמה. גם אטומים אנחנו לא נצליח לראות, לא משנה מה יהיה. גם אם... רגע, מה לא מצליחים לראות? לא הבנתי. אטומים, או אפילו קוונטים, או מיתרים, לא נוכל לראות את הדברים האלה. ולכן הם משנים את התיאוריות. לאחרונה מדברים על קווארקים, ומדברים על מיתרים שרועדים, מחפשים כל הזמן יכולת להמחיש את האמונה שלהם במדע. אבל זה ויכוח שאנחנו לא נעריך, כי אז אנחנו נסתה יותר מדי, אבל זה איך שאני מבין מה שגראדה מנסה להגיד. אבל שלמה אומר שהוא ממשיך לפתח. אז בואו נראה המשפט הבא, שלמה. מה שהוא אומר, שויטים שבאוילם, wenn ein Mensch soll geboren werden, wenn ein Mensch soll geboren werden auf ein Schiff inmitten Jam und dort ableben ein ganzes Leben, wird doch nicht glauben, was man erzählt ihm. אני עוצר פה בפסיק. כן, יפה. 2-3 מילים ותתרגם. סליחה? השיטה שלנו היא, אחרי שאתה קורא פעם אחת, אתה חוזר על 2-3 מילים עוד פעם ביידיש, ואז אתה מתרגם. שוטים שבעולם זה עברית. כן, כן, אבל מה הכוונה? מי אומר למי שוטים שבעולם? הנכדים האלה שאומרים שאנחנו לא ראינו את המלאכים ולכן אינם קיימים, הטיעון הזה הוא טיפשי, כך הוא אומר גראדה טוען לגבי התרבות המערבית בימינו, אמנם הוא אומר את זה בשתי מלחמות העולם, אבל זה חל גם על ימינו, שוטים שבעולם. מה עוד? wenn ein Mensch soll geboren werden auf ein Schiff, כאשר אדם נולד, לא כאשר, wenn ein Mensch soll, אילו אדם היה נולד על אונייה. אילו אדם היה נולד על אונייה inmitten ים, באמצע הים, und dort ableben ein ganzes Leben, ושם היה מבלה את כל חייו, wird doch nicht glauben, was man erzählt ihm. גם הוא לא היה מאמין על מה שמספרים לו, ואני מוסיף על היבשה. כן, תמשיך הלאה, הוא עדיין מפתח את הטיעון, כן? הסעיס פורן עזה זך ויבשה. תקרא, רגע, תקרא עוד פעם את כל המשפט יותר נכון, אז... הסעיס, כן? פרן, עזו זך ויבושה.
לא כתוב פרן, אז זה סיס פרן. פרן, כן. אז סיס פרן, אז זוזח ויבושה. לא, ויבושה. תרגום? שישנה ישות כזאת כמו יבשה. יפה. הלאה. עוד משפט. אז אויף דר יבושה וקסן ביימר, ושעל היבשה צומחים עצים. כן, למה? כי הוא אף פעם לא היה שם. הלאה. הוא לא ראה אותם. נכון. אז ידר בוים וקסט הרופצו מתאזרחה הנט, וסמן רוף זי צוויגן. לא זי, אלא זי צוויגן. כן. וכל... לא, עכשיו תחזור על כמה מילים ביידיש. אז ידר בוים וכל עץ וקס הרויפצו, הוא צומח כלפי מעלה, יפה. מתאזרחה הנט, עם כאלה ידיים, וסמן רוף ציצוויגן, שקוראים להם ענפים, אני מניח. יפה, הלאה. מטעון השיעור פינגר, וסמן רוף זי בלטר. מטעון השיר מה? פינגר, ועם עם כמות מסוימת קטנה. לא, עון השיר זה אין סוף. עם אין סוף אצבעות. עם אין סוף אצבעות שקוראים להם עלים. יפה. אות, מה קרה? אני לא... מה קרה? השעה 7:32. אנחנו... לא, אני... רק תגמור את המשפט. אני לא מוצא את זה. אתה קורא מהמסך או אני קורא מהמסך, והמסך זז לי. רק רגע. שלמה, אות דר בוים is nicht kein Mensch, והואיל והעץ לא אם. אות דר בוים, והעץ הזה שצומח איננו בן אדם, הלאה. איננו בן אדם, nicht kein Fisch ואיננו דג, nicht kein Vogel ולא ציפור, von deswegen lebt on eigenem Sortleben. an eigenem Sortleben. אף על פי כן, אותו עץ חי סוג מסוים עצמי של חיים. צורת חיים פרטית משלו. אנחנו נאלצים לעצור כאן, אבל אנחנו רואים שגראדה נכנס לוויכוח פילוסופי. האם אפשר לחשוב על קיומו של אלוהים אם לא רואים אותו? אני ממש מלא התפעלות, אני לא זכרתי את הקטע הזה בסיפור. כדי לסיים, יש למישהו קומנטר, הערה לפני שנסיים? כן, נוכל רק נסיים את המשפט, זה לא כזה ארוך. כאילו עצרנו בפסיק. מה אתה אומר, נתנאל? אם נוכל לסיים את המשפט, עצרנו בפסיק. נסיים בפסיק, כי זה כבר 1:30. האם יש קומנטר או הערה או משהו לפני שנסיים? רק רציתי לשאול איפה יאיר היום. יאיר בחוץ לארץ מלווה את בנו אביולן בהופעות מוזיקליות, הוא הודיע לנו על זה שעד אמצע מרץ הוא לא יוכל להיות כי הוא בחוץ לארץ. טוב. אוקיי. אז רבותיי, תודה רבה על ההקשבה. אני מאוד למדתי מהסיפור הזה. מקווה שגם אתם. ותודה רבה לכם. תודה רבה לך על זה. אני קראתי כמה שורות ותרגמתי בלי להאמין. כן, כן. אבל מתוך הידע הפסיבי שלך הבנת בלי לחשוב. תודה רבה ולהתראות. תודה רבה.